אברהם בנימין, סמנכ"ל רגבים, שלום. שלום וברכה. קרה היום אירוע מעניין, הריסה של בניין רב קומות באפרת, ספר לנו. נכון, בעצם מדובר בהריסה של מבנה קבע ערבי סמוך ליישוב אפרת, מבנה של 6 קומות, מבנה בטון, מבנה מאוד מאוד מרשים בגודלו, ומה שמאוד מרשים זה העובדה שיחידת האכיפה של המנהל האזרחי ביצעה שם אכיפה בצורה הזאת, זה אכיפה חסרת תקדים שלא ראינו כמותה הרבה שנים, ובשבועות האחרונים למעשה אנחנו רואים איזשהו שינוי מגמה שהמנהל האזרחי מבצע אכיפה כלפי מבנים רבי קומות, כשבעבר הוא התעסק בעיקר באכיפה, בוא נגיד לה, שיותר קל לבצע אותה. יהודית, בעיקר. פה אפשר להסתכל על הנתונים באופן, המנהל האזרחי תמיד מנסה לייצר איזושהי טבלה שוויונית, אפשר לדבר על זה גם כן כמובן, כי בחברה הערבית ביהודה ושומרון יש הרבה יותר עבירות בנייה, המנהל האזרחי פותח הרבה פחות תיקים מאשר שהוא פותח בעבירות בנייה בחברה היהודית, כלומר כל עבירת בנייה באוכלוסייה היהודית ביהודה ושומרון גם נפתח תיק פיקוח, מה שלא קורה בחברה הערבית, אנחנו מדברים על בערך שליש. אבל כשמדובר על אכיפה, לצורך העניין כולנו מכירים את הפחונים של חאן אל-אחמר או דברים כאלה ומעלים, האכיפה בדרך כלל של המנהל האזרחי התמקדה יותר במבנים מהסוג הזה, ומה שאנחנו רואים עכשיו זה אכיפה באמת מסוג אחר. צריך להגיד שיש פה את רוח המפקד, מי שממונה על יחידת האכיפה של המנהל האזרחי זה השר בצלאל סמוטריץ', השר במשרד הביטחון, עם מנהלת ההתיישבות שהוקמה, ואני חושב שבאמת זה הצעדים שלשם כך הוקמה מנהלת ההתיישבות, כלומר ההבנה שמדובר פה באירוע שצריך לשנות לגביו את התפיסה, לא עוד אכיפה ספציפית נקודתית שלא רואה את התמונה הכללית שיש פה מערכה על השטחים הפתוחים, מערכה על שטחי C, אלא מהיום בעצם הבנה שצריך לתת ולהגביר את העוצמות בצורה הרבה יותר משמעותית. אברהם, אתה מדבר על ההתנהלות בשטחי C, אנחנו רואים שיש איזשהו חנק של היישובים על ידי אותם ערבים שבונים בנייה לא חוקית, לכם ברגבים יש את הנתונים, תן לנו את הנתונים כרגע. בדיוק במהלך המלחמה, צריך להגיד פה ממש לציין את העמידה המדהימה של הנשים ברגבים, שהגברים ברגבים כולם גויסו, והנשים גם כולם גויסו, כלומר היה להם בעלים במילואים, אבל הם עבדו פול טיים ג'וב, והדוח המדהים שהם הפיקו זה דוח קו התפר. כולנו בעצם היינו עדים לאירוע שהיה בעוטף עזה, ולחציית הגדר, ולהבנה שאם אין חיץ משמעותי בין האוכלוסייה העוינת לבין האוכלוסייה האזרחית שלנו, הדבר הזה מוביל לאסונות. והם בעצם עשו דוח שנקרא דוח קו התפר, ובעצם הפיק את מספר המבנים הבלתי חוקיים שיושב על החיץ, על קו התפר, וצריך להבין שזה בעצם מקיף את מדינת ישראל מבאר שבע ועד אפולה. אנחנו מדברים על כ-20 אלף מבנים שיושבים על קו התפר, אנחנו סופרים את המבנים בצורה מסוימת, המנהל האזרחי אולי סופר אותם בצורה אחרת, אבל צריך לדעת שיש אכן בנייה שהיא צמודה לקו התפר. מה שנקרא 5 דקות מכפר סבא, 5 דקות מנתב"ג, 5 דקות מכפר יונה, יש בנייה כזאת וצריך לתת עליה את הדעת בצורה הרבה הרבה יותר חזקה אחרי 7 באוקטובר. האם דווקא במלחמה הם מנצלים את הזמן ויש בנייה יותר מסיבית, כי יש פחות פיקוח ופחות פנאי לממשלה להתנהל מול הדבר הזה? אז צריך להגיד שכן, מי שראה את ההדלפה שהייתה בשבוע שעבר של אלוף פיקוד המרכז יהודה פוקס לתקשורת הזרה, שם בעצם הוא טען שדווקא המתנחלים, ההתיישבות היא זאת שמגבירה את הבנייה הלא חוקית בזמן המלחמה. באופן שבפועל הנתונים הפוכים. שבפועל, שוב, אין לנו את הנתונים, אנחנו לא גוף מדינתי שיכול להרים טיסת צילום בכל רגע נתון, אנחנו עושים את זה כל כמה חודשים, והנתונים הם עכשיו בעיבוד, אבל אנחנו בהחלט מזהים על ידי הנוכחות שלנו בשטח, שיש תנופת בנייה הרבה הרבה יותר חזקה בזמן המלחמה, כולם מנצלים את הדבר הזה, ובחברה הערבית בפרט. אתה מדבר על רוח המפקד, שבזכות סמוטריץ' באמת נשחטו כמה פרות קדושות, האם אנחנו נראה גם שינוי בעיניך בשנים הקרובות בעניין הזה? האם יש שינוי מגמה של הרס הרבה יותר משמעותי של בתים בלתי חוקיים ערבים? אני חושב ששינוי המגמה חייב להתבסס לא על סיפור ההריסה והאכיפה, שהוא חשוב מאוד, אבל בסופו של דבר היכולת של מדינת ישראל לבוא ולבצע אכיפה כלפי בנייה קיימת, היא גם מוגבלת, יש משאבים מוגבלים, וזה נכון לא רק ביהודה ושומרון, אלא גם באזורים אחרים. מה שבעיקר חשוב זה לשמור על השטחים הפתוחים. במדינת ישראל הקטנה, מה שנקרא, יש רשות שהתפקיד שלה זה היחידה לשמירה על השטחים הפתוחים, וזה התפקיד היהודי שלה. כלומר, היא גם לא עובדת דווקא מתוך חוק התכנון והבנייה, כלומר, אם יש מבנה לא חוקי, יוציאו לו צו הריסה ויעברו את כל התהליך כדי להרוס, אלא מכוח חוק המקרקעין. הכוח שלה לאכוף את החוק ולמנוע השתלטות ולמנוע פלישות חדשות, הרבה יותר אפקטיבי.
מאשר האכיפה הנקודתית על בנייה חדשה כזאת ואחרת, שזה דורש הרבה מאוד משאבים והרבה מאוד אנרגיה. ביהודה ושומרון, נכון להיום, אין דבר כזה, ויש המון המון שטחים פתוחים ביהודה ושומרון שעדיין לא נפלשו, ומדינת ישראל צריכה לתת עליהם את הדעת במבט צופה פני עתיד. כשהמדינה, כשמשרד הביטחון יקים ויתייחס לסוגיית השמירה על השטחים הפתוחים ביהודה ושומרון, אז נדע שבאמת יש מהפך אמיתי, לשם אנחנו חותרים, וזאת גם הדרישה שלנו. פניתם לגורמים ממשלתיים בנושא? אנחנו כמובן הצגנו תוכנית וגיבשנו גם טיוטה להצעת חוק ממשלתית. אנחנו יודעים שהדברים האלה נידונים על השולחן, אנחנו באמצע מלחמה, יש גם את המתח הפוליטי בתוך משרד הביטחון, אבל בסופו של דבר אנחנו רואים שדברים שלא מטופלים בזמן אמת, את התוצאות אליהם גוזרים בשנים אחר כך ומשלמים על זה מחיר מאוד מאוד כבד, בזמן שהיה אפשר לבלום את זה בצורה הרבה יותר קלה ונינוחה וזולה בשלב מוקדם יותר. כלומר, הבנייה של מחר ושל עוד 5 שנים היא נמצאת על אזור שהיום הוא בשטח פתוח, ואם מדינת ישראל פשוט היום תמנע פלישה לשטחים הפתוחים, להקדים תרופה. היא תקדים תרופה למכה. בקצרה ככה, היית היום בדיון בנושא שומר חומות, כמה מילים שלך בנושא? נכון, אז היה היום דיון שני בעצם בוועדת החוקה בראשות חבר הכנסת שמחה רוטמן על הליכי התביעות האזרחיות בעקבות הליכים, בעקבות עצורים של שומר החומות. לצערי, הרשויות, נציגי המדינה, חלקם לא הגיעו, בחלקם הגיעו עם נתונים חסרים, לא הגיעו עם שיעורי בית, מה שנקרא, לא עם, בכלל עם הנתונים הבסיסיים ביותר על כמה נזק נגרם למדינה בסיפור הזה. המשטרה הציגה נציג מספר נמוך, שאחר כך כמובן הבאנו נתונים אחרים, נתונים רשמיים של מבקר המדינה. פרקליטות המדינה סיפרה על מספר תיקים שהם הגישו בתביעות אזרחיות, אך ורק לאחר מיצוי ההליכים הפליליים. בסופו של דבר, מה שעולה מהדיון, וזה גם דברים שהוסכמו בהודעה המסכמת של הדיון, זה שיש פה איזשהו ילד יתום שנופל בין הכיסאות, גורם אחד שמתכלל את הצורך הזה ולבצע אכיפה אזרחית ולייצר המון תביעות אזרחיות כלפי אותם פורעים. בסופו של דבר יש נטייה של גופים מדינתיים, כשיש מי שרושם את הצ'ק ומשלם את הכסף, לבוא ולהיפטר מהעול הזה, זה לא מעניין אותו, בסופו של דבר לבוא ולמצות את הדין עם אותם אלה גורמים שיצרו את הנזק, כי מדובר בכספי ציבור, אנחנו רואים את זה בעוד ועוד מקרים. מה שצריך זה שיוקם גוף מתכלל של אכיפה משולבת. זה קורה הרבה פעמים שהמשטרה והפרקליטות מקימה צחם, דברים כאלה ואחרים. האכיפה המשולבת בעניין שומר החומות או בכל עניין של עבריינות על רקע לאומני בדברים מעין אלו, כיום לא קיימת, וזה דבר שגם צריך לתת עליו את הדעת. בסופו של דבר, 3 שנים אחרי שומר החומות, אנחנו רואים שאין תשובות ואפילו נתונים לא הוצגו כמו שצריך. אתה חושב שזה פוגע ביכולת ההרתעה? חד משמעית, פורע שהסתובב במקום מגוריו, תקף את השכנים שלו, אם זה בעיר לוד או אם זה בעיר אקו, או אם הוא גרם נזקים לכבישים באזור מגוריו, ובסופו של דבר הלך הביתה בלי שהוא נעצר, בלי שהוגש נגדו כתב אישום פלילי, וגם לו תביעה אזרחית, מבחינתו האירוע הבא הוא רק עניין. אברהם בנימין, סמנכ"ל רגבים, תודה רבה. תודה רבה.